IL, תוכנית שבועית בשיתוף ההסתדרות הציונית שעושה סדר בכל מה שקשור לנקודה הזו שאנחנו חיים בה. הכל על מה שבין ישראל לעולם, איך אנחנו נראים מכאן, איך אנחנו נראים משם, חצי סיכה על מפת העולם וכל כך הרבה נקודות מבט. והפעם תוכנית מיוחדת על תנועת דרור ישראל בשיתוף מועצת תנועות הנוער. נקודה IL, יצאנו לדרך. תפיסה כלכלית כחלק משינוי פני החברה, בניית חלופות כלכליות, חיבור לשיתופי פעולה עולמיים, יזמות עסקית חברתית ומודלים שיתופיים הם חלק מתפיסתה של דרור ישראל. בנושאים אלה נדבר עם עומר ברט מקואופרטיבה העגלה ומהמרכז לקואופרציה ועם דפי בן צבי מבית היוצר, החממה לעסקים חברתיים של דרור ישראל, במסגרתה פועלים 17 עסקים חברתיים מתחומים שונים. הבחירה בקיום משותף של יהודים וערבים, קיום סביב ערכים משותפים, היכרות וחזון משותף, עומדת בלב פעילות הנוער העובד והלומד, שהיא חלק מתנועת דרור ישראל. בעניין חשוב זה יהיו איתנו עמיתי בן קיר, מדריך קיום משותף, וסלווה אבו קשף, רכזת קן רהט, וגם מאיה שאול, מנהלת חברת הנוער במצפה רמון, שתספר לנו על הפרויקט המיוחד שעושים חניכי הפנימיה ביישוב הבדואי ואדי יריקה, סמינר הקיבוצים ועל קנים ערבים. חברי תנועת דרור ישראל מאמינים כי ניתן להמשיך ולהתחנך גם כאנשים בוגרים. לכן בתנועה לא פועלים רק בקרב ילדים ובני נוער, אלא גם בקרב צעירים ומבוגרים. נכיר את צחי אוברמן ממרכז ההדרכה המעורר, אשר פועל עם חיילי צה"ל, ואת מיטל רוט, אשר מדריכה קבוצות בוגרים בשכונת הדר בחיפה, והקימה מוסדות דמוקרטיים שכונתיים. מיטל וצחי יספרו לנו על חינוך מבוגרים. מדי שבוע נהיה בנקודה הציונית עם ראש המחלקה לפעילות בישראל ולמלחמה באנטישמיות של ההסתדרות הציונית העולמית יעקב חגואל. וגם תהיה איתנו עמיתתנו מגלי צהל שיר מאיר בפינתה דקה ישראלית. נקודה אל, יצאנו לדרך. תפיסה כלכלית כחלק משינוי פני החברה, בניית חלופות כלכליות, חיבור לשיתופי פעולה עולמיים, יזמות עסקית, חברתית ומודלים שיתופיים הם חלק מתפיסתה של דרור ישראל. בנושאים אלה נדבר עם עומר ברט מקואופרטיב העגלה ועם דפי בן צבי מבית היוצר, החממה לעסקים חברתיים של דרור ישראל שמלווה עשרות עסקים חברתיים ומי שאחראית גם על בית הקפה החברתי חלוצה. שלום לכם. שלום. עומר, אני רוצה להתחיל איתך, מהו קואופרטיב העגלה? אז קואופרטיב העגלה זה התארגנות של צרכנים במצפה רמון. מתוקף זה שיש לנו במצפה רמון את אחד מהסניפים הכי יקרים של איזושהי רשת סופרמרקטים בישראל. וזה כמובן נובע מהבידוד ומהיעדר רגולציה. ולכן התארגנו כמה משפחות ביחד, שמנו את הכסף שלנו ביחד והקמנו מקולת שיתופית ששייכת לצרכנים. ולכן אף אחד לא מרוויח על חשבוננו. וזה בעצם קואופרטיב. קואופרטיב הוא מיזם עסקי. שהוא בבעלות ובניהול משותף של המשתמשים המרכזיים שבו, בין אם זה צרכנים או עובדים או גם וגם. וקואופרטיב העגלה הזאת מקולת, היא פועלת כבר בחמש שנים האחרונות, והצליחה להוביל הוזלה מאוד משמעותית, גם שהיא יוקר המחיה במצפה רמון, ובכלל ליצור קהילה שהיא דבר מאוד מאוד מיוחד. אתם באים עם הרעיון הזה שהוא די חדש, איך מקבלים אתכם? קודם כל הרעיון הוא לא רק שלנו, בקואופרטיב העגלה חברים הרבה מאוד תושבי מצפה רמון. זה נכון שאנחנו ליווינו את ההקמה שלו ועדיין, אבל בסופו של דבר אני חושב שהרעיון הזה מתקבל בחיבוק די גדול מתוקף זה שהוא פשוט בא לתת מענה על צורך אמיתי. והצורך הזה זה הצורך של אנשים להתקיים בכבוד במדינת ישראל ובטח שבפריפריה. והצורך הזה קיים בכל מקום וקואופרטיב העגלה זה דרך אחת לתת לזה מענה. מבחינה כלכלית, אין רווח לזה אמרת, אבל זה מצליח לשרוד, אין קשיים כלכליים שזה מגיע אליו? אחד מהעקרונות המרכזיים של קואופרטיבים זה נקרא אוטונומיה. קואופרטיבים חייבים להיות גופים אוטונומיים והם לא נתמכים על ידי שום גוף אחר. ובעצם קואופרטיב העגלה מוכיח בחמש שנים האחרונות שהוא מצליח רק על הכוח של החברים שלו להתנהל בצורה בריאה מאוד כעסק. והוא רק הולך וצומח ומתחיל להעסיק יותר ויותר אנשים. ואנחנו עומדים לראות דברים כמו קואופרטיב העגלה במקומות אחרים בארץ? האמת שקצת אחרי שהתחלנו את קואופרטיב העגלה, אז התחילו להגיע פניות מכל מיני מקומות בארץ, גם להקים קואופרטיבים במודל העגלה, וגם בתחומים נוספים, שהם לא רק תחום הקמעונאות והמזון, ולכן הקמנו את המרכז לקואופרציה בתנועת דרור ישראל, שהמטרה שלו זה ללוות את הקבוצות שמעוניינות להקים קואופרטיבים בכל הארץ,
ובעצם ללכת איתם יד ביד בדרך הזאת, על מנת שהעסקים החברתיים האלה יוכלו להתקיים. ואתה כבר רואה אותם קיימים, חיים ובועטים? בוודאי, יש תחומים שונים שבהם קמים קואופרטיבים בישראל, גם לא כולם קשורים רק אלינו. זה בכלל תופעה שהולכת וצומחת. הייתה פה תנועה קואופרטיבית מפוארת בהיסטוריה, אבל היום אני חושב שזה חוזר מתוך המשבר שאנחנו נמצאים בו בכלכלה ובחברה הישראלית, ויש קואופרטיבים שאנחנו מלווים בתחומים שונים, כמו נהגי מוניות, דיור מוגן, תרבות ועוד תחומים רבים. אם אני עכשיו מבקשת ממך לפנות אל הקהל שגם מעוניין להקים קואופרטיב, מה הטיפ הראשון שתיתן להם? הדבר הראשון שבו צריך להתחיל בשביל להקים קואופרטיב זה שתהיה קבוצה שיש לה מה שאנחנו קוראים לו טוב משותף, שהיא מעוניינת לפעול ביחד ולהתאמץ למען מטרה שהם מסכימים אליה שהיא המטרה שלהם. זה הדבר הראשון. דפי, אני רוצה לשאול אותך, מהו בית היוצר? בית היוצר זה חממה ליזמות שתפנית. אנחנו רצינו להקים מודל כלכלי שהוא לא עסק שמבוסס רק על רווח, והוא גם לא עמותה חברתית שנשענת על פילנטרופיה, אלא ללכת על משהו קצת שונה. עסק שהוא כן עם תפקיד חברתי, שהוא מצליח להיות בר קיימה ולקיים את החברים, והוא גם שחושב את החברים שבתוכו ושאנשים יתפתחו בתוכו. ובאיזה תחומים אפשר להקים מין דבר כזה שהוא עסק וחברתי? בכל דבר שהוא לא פוגע באנשים אחרים, זה איזשהו תנאי בסיס. יש לנו סדנאות חינוכיות, יש לנו בית קפה, יש לנו חברת סאונד והגברה, גרפיקה. ומה בית היוצר מתמקד? אנחנו מלווים את כל המיזמים האלה, כל אחד מלווה בתחומו, אבל הרעיון זה שכל אחד יכול לבוא עם החלום שלו, ואנחנו ניתן לו את הכלים להיות גם מודל כלכלי, גם לפתח את החברים, וגם שיהיה חלק משמעותי בחברה. ובית קפה חלוצה, אני חייבת להחמיא על השם, זה אחת הדוגמאות? זה דוגמה מצוינת של להקים בית קפה. היום הסטטיסטיקה אומרת שרוב בתי הקפה ייסגרו בשנה הראשונה, אז את השנה הראשונה שרדנו, בהצלחה אפילו יותר מזה, שהמטרה שלו הוא לא להיות רק עוד בית קפה שמגיש אוכל טעים, אלא בנוסף שיהיה בית חברתי, שכל מי שעובד בבית קפה אין מנהלים, אין בוסים, כל אחד הם שותפים לכל ההחלטות, אחת ההחלטות הדמוקרטיות שהם קיבלו, שהמודל הכלכלי של הבית קפה לא יישען על, שהטיפים לא יהיו חלק מהמודל הכלכלי, וכל הטיפים ילכו כדי לקיים פעילויות חברתיות נוספות, ויש שיחות וכולם שותפים לניהול הבית קפה. והלקוח שמגיע לבית קפה מבחין בזה? כן. קודם כל, מבחינתו זה בית קפה טוב, שכיף לו, שנעים לו להיות בו, אבל אנחנו גם מזמינים אותו להיות חלק ממשהו יותר גדול, בעצם זה שאתה אוכל שם, שאתה יכול לבוא וגם להתארח בתור אומן או בתור סופר, בעצם זה שאתה אפילו משאיר את הטיפ, אתה יודע שאתה לוקח חלק בפעילות שהיא יותר רחבה וגדולה. אנחנו עומדים לשמוע על עוד בתי קפה שכאלה ברחבה הארץ? אני מקווה. בכלל, המיזמים, אנחנו בשאיפה שכל שנה להקים ולצרף עוד מיזם לתוכנית שלנו. בימי המחאה החברתית, 2011, דרור ישראל היו מאוד מאוד פעילים. מה אתם לקחתם מהימים האלה ליישום ביום-יום שלכם, עכשיו, כמה שנים אחר כך? מבחינתנו, המחאה החברתית הייתה איזושהי יציאה לרחוב ולכיכרות העיר של רעיונות שמתבשלים אצלנו המון המון זמן. לכן זה גם היה אירוע מאוד מרגש. לדעתי, השינוי המרכזי שהמחאה החברתית הובילה אליו, זה שינוי של השיח. זה מאפשר היום להתנסויות גם כלכליות, חברתיות כאלה, כמו שדפי ואני מדברים עליהם, לצמוח. יש להם הרבה יותר קרקע, ואנשים יותר מזהים את הצורך שלהם, ולעשות גם את ההתנהלות הכלכלית בצורה שהיא קצת אחרת, ולא רק את המרוץ הזה שהוא מוביל את רוב האנשים לשום מקום. כלומר, יותר פתוחים להקשיב לכם, ולא... גם, וגם מחפשים. יש ממש חיפוש אמיתי בפתרונות אחרים לאיך לעשות את זה. עכשיו, אני לא חושב שזאת תהיה הדרך היחידה, הדרך הקואופרטיבית או השיתופית, אבל אני בטוח שזאת חייבת להיות חלופה, זאת חייבת להיות אופציה לאנשים לעשות עסקים בדרך אחרת. ויש מקבילות לסוג העסקים שלכם בעולם? עסקים חברתיים זה דבר שדי נפוץ בעולם. הוא התחיל בבנגלדש, אבל נמצא בכל ה... בעצם אפשר לראות הרבה ניצנים שלו בכל העולם. הבעיה היא שהרבה מהם נסגרים אחרי פרק זמן קצר, ואנחנו מקווים שבזה שאנחנו מוסיפים את השתפני, שזה בעצם רשת של מיזמים שערבים אחד לשני, זה יצליח להתקיים לטווח ארוך. ודברים כמו קואופרטיב העגלה גם קיימים בעולם? בוודאי. למען האמת יש תנועה קואופרטיבית ענקית בעולם, שיש בה סביב המיליארד חברים וחברות.
ישראל פעם הייתה חוד חנית של התנועה הקואופרטיבית, ואנחנו מקווים שהיא תחזור להיות כזאת, כי זה רק הולך וצומח בעולם. אתם בלב העשייה, היום-יום שלכם, זה ברור, אתם מרגישים, אבל גם ממה שאתם מקבלים מהשטח, שמתחיל כאן איזשהו שינוי חברתי, כלכלי, ממשיך? אני חושבת להבין שמודל הרווח הוא לא הדבר היחיד שצריך לחשוב עליו. זה שינוי שהתחיל גם ב-2008 בעקבות המשבר, ומשם זה תפס תאוצה יחד עם המחאה, שבו צריך לחשוב על, זה לא מספיק, אנשים רוצים לקום בבוקר למשהו שהוא חשוב להם, שטוב להם, שהם גם עושים טוב לחברה, וגם עושים טוב לעצמם, שסופרים אותם, כל אחד רוצה להרגיש שהוא חשוב, אז נראה לי שזה המודל הכלכלי החדש לחשוב את כל הדברים האלה, וזה הייחודי. תודה רבה לכם, דפי ועומר. סמינר בין 4 ימים הוא סמינר של תנועה אחת, חרקה ווחדה. הנוער העובד והלומד הביא לנו את התמונות. מדי קיץ עורכת תנועת הנוער העובד והלומד סמינר בין 4 ימים. בסמינר משתתפים כ-150 בני נוער, יהודים וערבים, מכל רחבי הארץ. סמינר תנועה אחת, חרקה ווחדה, ראשיתו לאחר אירועי אוקטובר 2000, ובאותה תקופה הוא היה הסמינר היחיד שהפגיש בני נוער יהודים וערבים. הסבב כאן אנו קררנה مع انه الوضع كان كثير صعب وكان في عم بيصير في فجوات اكبر واكبر بين العرب واليهود بدوله اسرائيل الحركه قررت انه تاخذ مسؤوليه على هاي الامور اللي بتصير ونرجع نعمل لقاءات اللي هي اكثر مكثفه وهيك بدينا بالسيمينار من سنه 2000 ونشأنا اثنين بسيسين البسيس الاول ده اربمون مفاجش ومسخك وكيف وهناءه وسيخه وكروت والبسيس الثاني ده سيخات קשות מאוד. מה האופייה של הדמוקרטיה? מה המקום של הזהות שלנו בתוך המדינה הזאת? לאן אנחנו הולכים? מה אנחנו רוצים לעשות? מה אנחנו רוצים לבנות? וזה תוך כדי כאילו מפגש ושיחות בין בני נוער ערבים ויהודים לנסות וליישם את שוויון ערך האדם. אם ליישם את שוויון ערך האדם, אז ברור מאליו שזה תוך כדי מפגש. והמפגש זה המקום היחיד שבו אתה כן מסוגל להתמודד עם הגזענות, עם הסטריאוטיפים, עם הפחדים שיש אצל כל עם ועם. אני חושבת שבעיקר מה שמיוחד בו, שאנחנו דורשים לחניכים להכיר גם במשותף ולא רק בשונה, שיש כאן קריאה לאחריות משותפת על החברה שלנו. אנחנו מדברים על מה הם חושבים עליי, על מה אני חושבת עליהם, מדברים על המדינה בכללי, על מה עוזר שיהיה יותר שלום. כאילו כאן אנחנו אוכלים ביחד, יושבים על אותו שולחן, מדברים על אותו דברים. יש די דברים משותפים שעושים לנו את המפגש הזה. קונקשן. ראיתי ערבים וכאילו אולי דיברתי מדי פעם, אבל לא הכרתי אותם לעומק כמו שהכרתי בסמינר פה. זה לא שבאמת תהיה לי אפשרות בפעם אחרת להכיר אותם לעומק. אין מקום אחר שאנחנו נפגשים בו ככה. דבר נוסף שמיוחד בסמינר הוא שהמדריכים הם כולם חברים באותה תנועת נוער. לא פחות חשוב מהתהליך של החניכים. הם בעצם פוגשים זוג מדריכים שהם שותפים אחד של השני. المخيم حركه واحده مخيم عرب يهود اعطاني كثير شغلات اللي خلاني فيها اتعرف على اليهود اكثر واتقرب منهم واخذ فكره انه مش بس هن اليهود اللي احنا بنشوفهم بالتلفزيون وكمان انه بخلي اليهود انه يشوفوا انه في مرشده عربيه عم ترشدهم وبتساعدهم انه يفهموا الطرف الاخر معلام لو نفجشتي بصوره ذاتيه مع عربيين بالشبت ومعقل عشان كلنا شوبين بو وكلنا مدبرين بيحد على الخبره وبرور ش אנחנו גם קוראים פה קריאה משותפת לכרות ברית על אחריות על החברה. אני חושבת שהמפגש הזה הוא לא חד פעמי. בני הנוער שמגיעים לסמינר הזה הם בני נוער שהם החליטו להיות פעילים בתוך שתי החברות. אז אתה מגיע מנקודת התחלה מאוד שונה, מסתם עוד מפגש. אתה באמת רוצה לנסות ולהתמודד. בעצם מי שמגיע לכאן, אני קורא להם הנהגת החברה הערבית והיהודית העתידית של מדינת ישראל. דמויות בולטות בקינים, ביישובים, בהם הם מגיעים, שמדריכים הרבה מאוד חניכים. הם עוברים כאן תהליך מאוד משמעותי,
הם חוזרים חזרה לבתים שלהם, לקינים שלהם, לכפרים שלהם, והם מספרים, והם מחנכים, והם מעצבים בעצם את כל היחס של החברה לשותפות היהודית-ערבית כאן במדינת ישראל. הגדול של הטלוויזיה. הפה הגדול של הכנסת. ראש המוסד וראש השב"כ. משהו בתפקיד עושה אותם שמאלנים. בדקנו את הפייסבוק של האנשים. מדובר באנשים שמאלנים. זה לא רצח פוליטי. הערב, בתכם סבא וחבר הכנסת דוד ביטן מגיעים לגב האומה. מה הם עומדים לומר הפעם? גב האומה, המקום הכי נכון במזרח התיכון. הערב, אחרי המגזין, בערוץ 10. טרזמה, מותג שנולד במספרות מקצועיות ועונה על טרנדים חמים בעולם טיפוח השיער. עם טרזמה, את יכולה ליהנות ממראה שיער מקצועי בכל יום. טרזמה, מותג עיצוב השיער מספר אחת במחירות בארצות הברית, עכשיו בישראל, להשיג בסופר פארם. מעוניין שימצאו את העסק שלך באינטרנט? לקידום הדרכה בתוצאות החיפוש חיי כוכבית 21-26, והלקוחות ימצאו אותך מיד. היי, אני שלומצי. שואלים אותי מאיפה הביטחון להזמין ראות מסין בלי לראות אותו לפני. אני אומרת, אין חכם כבעל ניסיון. הזמנתי ספה מצ'יינה ביי ואני עפה עליה. במקסימום יכולתי להחזיר אותה בתוך 14 יום, ללא עלות. מהפכת הריהוט של צ'יינה ביי. ריהוט ביבוא ישיר במחיר ישיר. צ'יינה ביי. תגידו ביי ביי למחירים בארץ. צ'יינה ביי. בשיתוף ננה 10. כשהטמפרטורות יורדות, המחירים צונחים. מילי נשים, גברים וילדים שבמבצע, רק ב-19 שקלים ו-90. כן, ב-19 שקלים ו-90 בלבד. טאג וומן, רגטה, אקספו ו-EXT. למצטרפים לכרטיס האשראי קל H&O. יש לך שעה וחצי בשבוע? בוא לתת פוש לעתיד. דרושים מתנדבים למתן שיעורי עזר לתלמידים, לקידום ושיפור סיכוייהם לסיים את בית הספר בהצלחה. דחיפה קטנה להצלחה. כל הכבוד. פוש להצלחה. בזכותכם הם יכולים להצליח. בואו לתת פוש להצלחה. אולי אני אתגרש ממך אחרי הפרק הזה, כי אתה לא אוהב מרציפן. ביוטיפול, אה? נורא. תחשי את המרכיבים שיש פה. איך, חשבו זה בצל? לפני הנסיעה הזאת הורדתי 2 קילו. בשביל להעלות אותם. המסע המופלא של אהרוני וגידי, עונה חדשה, שני בערוץ 10. יש לך חברה חדשה אחת? לא. אתה רואה? אתה רואה? מסובך. שני אחרי אהרוני וגידי בערוץ 10. בחירה בקיום משותף של יהודים וערבים, קיום סביב ערכים משותפים, היכרות וחזון משותף, עומדת בלב פעילות הנוער העובד והלומד, שהיא חלק מתנועת דרור ישראל. בעניין חשוב זה יהיו איתנו עמיתי בנקיר, מדריך קיום משותף, סלווה אבו קשף, רכזת קן רהט, וגם מאיה שאול, מנהלת חברת נוער במצפה רמון, שתספר לנו על הפרויקט המיוחד שהם עושים עם חניכי הפנימה ביישוב הבדואי ואדי עריכה. סלווה ועמיתי, אני רוצה להתחיל בטרמינולוגיה, לא עוד דו-קיום, אלא קיום משותף. למה? נכון מאוד. קודם כל, הטרמינולוגיה מבטאת בעצם את מה שאנחנו מחנכים אליו. אנחנו בעצם, אחד הרעיונות שלנו זה שהחיים ביחד, יהודים וערבים, הם לא אחד ליד השני. יש משהו בטרמינולוגיה דו-קיום שקצת מכוון לזה. איזשהו שתי מצויות שחיות אולי אחת ליד השנייה של יהודים וערבים, ובקיום המשותף, בחיים המשותפים, אנחנו אומרים שיש פה חברה ישראלית שבתוכה חיים יהודים וערבים, ויש הרבה מאוד משותף בתוך החיים האלה, וזה אנחנו מחנכים. צלווה, מה זה אומר מבחינתך, קיום משותף ולא דו-קיום?
הקיום המשותף, אני מדבר על התנועה שלנו, על הנוער עובד והלומד, איך אנחנו משתפים את החניכים ערבים ביהודים ביחד, עושים פעילות ביחד, מפעילים את החניכים איך להתנהג בזמננו עם חניכים יהודים. עשינו הרבה פעילות ביחד, מכל הקינים הערבים, מהצפון עד הדרום, איך להיות ביחד, איך להיות שיתוף הפעולה בין ערבים ביהודים. אפשר לשאול אותך, מה לקח אותך לתנועה? איך הצטרפת? הצטרפתי נכנסתי אחרי שאני סיימתי י"ב, ונכנסתי לשירות לאומי, עשיתי שנתיים, והמשכתי כרכזת, ועכשיו אני בת התנועה. אני אומרת כל הזמן לעצמי שאני בת התנועה היום. והמשכתי, ולא חושבת לצאת. איך אתם מסבירים לחניכים שלכם בתקופה הקשה הזאת שיש בה אנחנו רואים המון הסתה ואלימות וגזענות ואינטיפאדה, איך אתם מסבירים להם את החזון שלכם, את הערכים שאתם רוצים להעביר להם? אני אענה. אוקיי. החניכים מהתחלת הפעילות שלנו הם יודעים מה הערכים של התנועה. אנחנו עושים פעילות ביחד, פעילות עם חניכים, מה הערכים של התנועה. והם מתחילים לעבוד עם חניכים, להאמין בערכות של התנועה, שבא הזמן, ואנחנו בזמן הזה, חניכים יודעים איפה הם, מה הם רוצים, איך להתנהג בדברים כאלה, איך לעבוד, או איך לדבר, או לשתף חניכים מצד השני. אז אנחנו עובדים כל הזמן על החינוך, על הכבוד אחד מול השני, וכל הדברים שקורים עכשיו הם לא מדברים בשם שלי או בשם החניכים שלי, כי הם יודעים שאנחנו חיים ביחד, בערבים, יהודים, גרים אחד מול השני. אנחנו חיים, בוא נגיד, בדרום ממש קרובים אחד לשני, ערבים ביהודים, אפילו חברים שלנו גם יהודים, חברים מהמשפחה יהודים. אז אנחנו חיים ביחד. זה מה אנחנו מעבירים לחניכים. כי אנחנו כולנו ביחד. אפילו בוא נראה בעבודה, בפעילות, יש ערבים ויש יהודים. ואצלנו ברהט יש קיום משותף. גם מדריכים מקיום המשותף יהודים, והחניכים ערבים. אז המדריכים שגם מעבירים הרבה פעילות, איך להתנהג, מה זה יהודי, נותנים השפה, הדברים הטובים מעבירים לחניכים. וזה הכי חשוב. עמיתי, אתה לא מרגיש שיש שינוי בתקופות מסוימות? יש שינוי, בעיקר שינוי שאנחנו נראה לי כולנו חווים בחברה הישראלית, אבל נראה לי שהדבר הכי טוב שאנחנו מגלים, שיש משהו במפגש הכי פשוט של בני הנוער בתוך הפעילות, שהוא גם ברגעים הכי קשים, לא יודע, התקופות הכי קשות שעברו על החברה הישראלית, יש משהו במפגש של בני הנוער שפורץ את זה. גם בני נוער, גם יהודים וגם ערבים, שיכולים להגיע עם הרבה מאוד, לא יודע, סטיגמות או דעות קדומות או מחשבות, מגיעים בסופו של דבר ופוגשים נערים ונערות בני גילם, ומגלים שהמפגש האנושי הוא בגדול אחר לגמרי מכל הדברים שהם מכירים, ויש בזה משהו שפורץ, הוא פורץ את כל הדברים שהם שומעים עליהם בעיתון, ואת הדברים שהם שומעים עליהם בחדשות, והוא יוצר, הוא, ברגע שאתה נפגש, פוגש מולך אדם, לא משנה אם הוא יהודי או ערבי, אתה תופס את הדברים אחרת לגמרי. מאיה, אצלכם בפנימיה, חניכים מגיעים מדי שבוע ליישוב הבדואי ואני אריחה ומחנכים, מעבירים שם פעילויות? כן, בחברת הנוער מצפה רמון, זאת פנימיה למנהיגות, אז מגיעים אליה בני נוער מכל הארץ. וחלק ממה שאנחנו עושים בפנימיה, אנחנו מאוד מעורבים במה שקורה מסביבנו. והיישוב הלא מוכר ואדי אריחה, צמוד למצפה רמון, הם שכנים שלנו. ויוצא שאנחנו נפגשים איתם רק בתור לסופר ובתור בקופת החולים, ויש המון חשש ופחד שנצברים כשאין מפגש, כמו שעמיתי אמר. וכשאנחנו פתחנו את הפנימיה, אז אחד הפרויקטים הראשונים שעשינו זה בעצם לגשת לשכנים שלנו. וליצור מבנה של פעילות משותפת של חניכים ונערים עם מצפה רמון מהפנימיה שמגיעים לוואדי אריחה. וכל שבוע עושים פעילות, מלמדים עברית דרך משחקים והפעלות, וגם לומדים בעצמם. נחשפים לתרבות הבדואית וגם חושפים לתרבות היהודית. ודרך המפגש והקשר נשברים הרבה מאוד מחסומים שפשוט לא היה להם איך להישבר לפני כן. אתם, חבר'ה צעירים, רואים את המוטיבציה שלכם ואת האמונה וצדקת הדרך. אם אתם תוכלו לעזור לנו, אולי להסביר איפה טעינו בדרך ואיך אפשר לתקן? מאיה? אני חושבת, אני אשים דגש עוד פעם על העניין של המפגש. לבצור מפגשים, אנחנו היום מצפה רמון ובאדי אריחה, זה שני מקומות שהם כל כך קרובים ועדיין אין שום קשר.
ובתוך זה נצבר כל כך הרבה פחד בשני הצדדים, וכולם מוזנים מהתקשורת ומהעיתונות, ודרך זה שאנחנו פונים, כמו שסלורה גם אמרה, לילדים, לחבר'ה צעירים, ובמקום הכי פשוט הזה, מחנכים לערכים של שוויון, של כבוד, של קבלה, עם ביקורת, אבל בתוך מסגרת של כבוד, זה בונה חברה אחרת לגמרי. סלורה, יצא לך לפגוש חניכים לשעבר, לראות אותם כמה שנים אחרי שהם כבר, נגיד, הלכו לדרכם, ולראות שהערכים שאת הטבעת בהם עדיין קיימים אצלם? כן, יש לי הרבה חניכים. תוכל לתת לי דוגמה? כן, אני אתן לך דוגמה. יש לי אחד מהם, היה חניך, והמשיך אצלנו מדריך בתנועה, ועכשיו הוא לומד בחול. ולמד, היה בן אדם, לא אוהב את הבית ספר ולא כל הדברים האלה, נכנס לתנועה, אהב את הפעילות, אפילו המורה שלו בבית ספר אמר לי, הבן אדם הזה לא יצליח, אל תעשי הרבה אמציות שיצליח. אמרתי לו, הוא יצליח, תאמין לי שהוא יצליח. והמשיך בתנועה והמשיך בלימודים, שכנעתי אותו, כי הלימודים הכי חשוב בחיים. והמשיך בלימודים, ועכשיו הנה הוא בחול. ואני בטוחה שהוא שיחזור, הוא יעזור לי גם בתנועה ברהט. ועוד משל, יש אצלנו ברהט, היה קשה לצאת, לבנות יצאו טיולים, יומיים, שלושה. Okay. ובתנועה שלנו, או אני והתנועה שלי, הצלחתי לתן להורים ביטחון, עצמי, ביטחון עצמו, שיצאו את הבנות שלהם לטיולים ויראו את החיים בצד הטוב חינוכי. והבנות עכשיו מטיילות חופשי. כן, אבל ויש גבולות, אני שם אותם. ברור. גם תוכניות העבודה שלכם נבנות במשותף ליהודים ולערבים? יש קשר, אנחנו גם יש קשר בתוך מחלקות ההדרכה של התנועה, ואנחנו גם מכירים, עובדים ביחד, נפגשים, מתוך זה גם בונים את התוכניות. היום הנוער העובד והלומד היא התנועה הכי גדולה שעוסקת בסיפור הזה. יש למעלה מ-18,000 חניכים ערבים בתנועה, וזה באמת יריעה מאוד מאוד גדולה שנוגעים בה, ופוגשים הרבה מאוד נערים. וזה אחד הדברים הכי מרכזיים שגם התנועה שמה לעצמה, זה לחניך לקיום משותף, ובהחלט אנחנו עושים את זה. אתם רואים את המודלים האלה גם מועברים לתנועות אחרות? אנחנו מאוד מקווים שלא רק לתנועות אחרות, אלא זה הדבר שיגיע לכלל החברה הישראלית. אנחנו גם בוגרים של התנועה שמגיעים לעוד מקומות. בעצם ליצור פה יותר ויותר חיים משותפים בתוך החברה. תודה רבה לכם, סלווה, מאיה ואמיתי. תודה. הערב בתשע ורבע בגב האומה כוכבת ויוצרת הסדרה המטומטמת בתכן סבק. מצטרפת אל עינת גרין, אור לבנה, תום אהרון. ושימו לב מי איתנו, יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת דוד ביטן. שאנחנו לא מפחדים ממנו, כי לערוץ הזה יש רישיון לעוד 14 שנה. גם האומה, אחרי המגזין. אתה יודע שבחוק אפשר להוריד. אני יודע, לא מפחדים. גם האומה, בואו לראות. ריקוטה. פוראבר. מה כל האירוע? תביאת! מה אתה, מה? תחזיק את הכתף. מה אתה עושה? מנקה את השלג. חיים, גדעון. חיים. וואו, איקה. I eat it like a hamburger. I want to live here. אולי אני אתגרש ממך אחרי הפרק הזה. מה הבעיה שלך? כי אתה לא אוהב מרציפן. Beautiful, אה? נורא. עכשיו את המרכיבים שיש פה. איך, יש בזה בצל? לפני הנסיעה הזאת הורדתי 2 קילו. בשביל להעלות אותם. המסע המופלא של אהרוני וגידי, עונה חדשה, שני בערוץ 10. יש לך חברה חדשה אחת? לא. You get so complicated all the things you gotta be you're gonna save me from myself מסובך
שני אחרי אהרוני וגידי בערוץ 10. הוא המורה שלי, אבא שלי. והוא חסר לי גם עם הילדים שלי, הם כאילו הם החמיצו משהו. סליחה. אבל אני רוצה לעמוד מולך. כשיש ברכת כהנים, אני פורסת טלית ומזמין תלמידים להיכנס. יש בזה משהו נורא חזק. באבא שמברך את הבן שלו. זו סימה קדושה, לחבר בין הורים וילדים. הערב הבן שלך מגיע. זה ערב חשוב, תעשה מאמצים. רציתי לשתף אתכם במפגש האחרון שהיה לי עם אבא שלי. הוא הניח שתי כפות ידיו על ראשי ובירך אותי. שתהיה אז כנמר, קל כנשר וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים. אני בהתרגשות, אני... אחרי הצלצול, ברביעי בערוץ 10. זה מאבק יומיומי. כן. זה לא משהו שחושבים עליו זה שמביאים ילד. לא. אני עובדת. אני שילמתי ביטוח לאומי כל החיים שלי. אנחנו מגרדים מכל כיוון ואנחנו מצליחים לעלות למעלה. שורדות, סדרת כתבות של מאיה איידן, בשבוע הבא במהדורה המרכזית בערוץ 10. קבלו את הסופה שחדש של ערוץ 10. בחמישי, נוסבאום וגולשטיין. עוד גדול. בשישי, שי בשידור והרוסים. איך אומרים ברוסית ברוך השם? איזה מפגש קוסמי. בשבת, לב האומה, ובנות הזהב. סוף השבוע הזה גרום לך להגיד וואו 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 וואו. הסופה שחדש, חמישי עד שבת בערוץ 10. אין ברירה, חייבים לנסות. אני בטוחה שיהיה לו שם טוב. אתה יודע שהשבוע שוב הלך לאיבוד? אני לא יודעת מה לעשות. אני חיפשתי אותו עד 8 בערב. לא יודעת מה הייתי עושה אם היה קורה לו משהו. לא יודעת מה הייתי עושה. אתה יודע מה הכי קשה לי? לפעמים אפילו לא מזהה אותי. צריך לתת למישהו שיודע לטפל במחלה הזו לטפל בו. אלצהיימר, כבר לא אצל קשישים בלבד. מלבב, מומחים להתמודדות באלצהיימר בקהילה מאז 1981. דרור ישראל מאמינים כי ניתן להמשיך ולהתחנך גם כאנשים בוגרים. לכן בתנועה לא פועלים רק בקרב ילדים ובני נוער, אלא גם בקרב צעירים ומבוגרים. נכיר את צחי אוברמן ממרכז ההדרכה המעורר שפועל עם חיילי צה"ל, ואת מיטל רוט שמדריכה ומלווה קבוצות צעירים ומבוגרים בשכונת הדר בחיפה, ושותפה בהקמת מוסדות דמוקרטיים שכונתיים בקהילה. מיטל וצחי יספרו לנו על חינוך מבוגרים. שלום לכם. שלום. צחי, איך נראית הפעילות שלכם בקרב החיילים? תראי, אנחנו במעורר פוגשים לאורך השנה יותר מעשרות אלפי חיילים, מפקדים, קצינים, סגלי חינוך. אנחנו בעצם עובדים ביחד עם חיל החינוך והנוער, שהוא מי שאמון על הכשירות הערכית וכשירות החינוכית של מפקדי צה"ל, של היחידות. וביחס לזה אנחנו יודעים גם לבנות וגם להביא ימי עיון, מסעות, סיורים עירוניים, טיולים, סדנאות, תערוכות, יש לנו מגוון כלים שבסופו של דבר אני יכול להגיד שאני תופס את עצמי כאיזשהו כלי שהמפקד יכול להשתמש בו בשביל להעביר את התהליכים שהוא רוצה, ועוד כלי שחיל החינוך יודע להשתמש בו בשביל להגביר את מה נקרא הכשירות הערכית ואת אותו חוסן מוסרי הנדרש היום מלובשי המדים ואת כל המשימות השוטפות שיש להם ובאתגרים שהחברה הישראלית מזמנת לנו, זה להיות בצמתים מאוד מרכזיות. ודווקא מתוך הנחת המוצא של כמה הדבר הזה חשוב, אני מבחינתי מעמיד עצמי כשותף לתוך הדבר הזה. ומי שמגיע לפעילויות שלכם הם חיילים מכלל החילות, מכלל התפקידים? כן, בצהל יוצאנו לפגוש חיילים ממש מחיל הים, מחיל האוויר, סגלי חינוך, סגלים פיקודיים, קורסים פיקודיים. מצד השני אנחנו גם מציינים השנה את השנה העשירית של שיתוף הפעולה עם משמר הגבול.
כשאנחנו בעצם עובדים ביחד גם עם יחידת ההסברה בליווי וכתיבת סדרות החינוך של החיל, שבעצם פעם בשנה כל יחידה במשמר הגבול יוצאת לשבוע של סדרה שנכתבת כל שנה מחדש בהתאם לדילמות ולתכנים ולמטרות הנוכחיות, וגם עוסקים בליווי שוטף של סגל החינוך ושל מפקדי החיל ממש בשוטף בפריסה ארצית. צחי, אתה יכול לתת לי דוגמה אישית לאיך הפעילות שלכם שעברו אותה כך וכך חיילים השפיע עליהם? ניתן דוגמה דווקא ממה שקרה לפני בערך חודש בקורס מקים של משמר הגבול. עשינו יום עיון שהוא ממש חלק מובנה מהקורס, שבו אנחנו משיבים את כל הקורס לשיח. זה ממש גם בשלב האחרון, רגע לפני שהם יוצאים לשטח. זה קורה בתוך המציאות הביטחונית, חברתית, של מה שקורה עכשיו באופן כללי, גם באופן ספציפי עם אגב בירושלים, בכלל בכל הארץ. ואני רואה עד כמה שגם לתת במה לשיח למפקדים, וגם לאלה שעוד רגע מפקדים, להבין שהכשירות הפיקודית היא גם כשירות חינוכית. זאת אומרת אני חושב שאחד הדברים שיצאו, ומה שגם אני הבנתי בסופו של דבר מהיום הזה, זה שהמקצועיות היא לא רק בעד כמה אתה יודע לרוץ מהר או לשלוף בנשק, אלא עד כמה אתה גם יודע להתמודד ערכית. זאת אומרת, ערכיות היא חלק מהמקצועיות של הלוחם, וזה היה אחד הדברים המרכזיים שעלו שם, עם הדילמות והאתגרים ומה זה אומר, ועוד רגע אנחנו יוצאים לשטח. אני חושב שהיום הזה לפחות לי, וגם מה שהיה בו, הוא היה משהו, באמת איזושהי נקודת C. הרגשת איזשהו ניצוץ בעיניים של החיילים? אני מאוד מקווה שכן. אני ראיתי ניצוץ בעיניים, אני גם ראיתי את הדברים שעולים. זה דילמות אמיתיות. זה עכשיו בן אדם שהולך ולא רק צריך להתמודד עם הסיטואציות שמזמנת לו המשימה, אלא גם להיות מפקד עליה. ובשביל זה הוא צריך ליווי, ובשביל זה הוא צריך מפקד, ובשביל זה הוא צריך כשירות ערכית. ובזה אנחנו עוסקים. פעלתם גם בצוק איתן? בצוק איתן אני באופן אישי קיבלתי זימון מילואים, אבל אני אגיד שגם במקביל, גם אנחנו כמרכז הדרכה העמדנו את עצמנו לגיוס חירום, ועסקנו בתוכן של צדקת הדרך, ולראות איך אתה מצליח בתוך המציאות, בתוך יחידות שנמצאות עכשיו בפנים, בחוץ, באימונים כאלה או אחרים, איך אנחנו מצליחים כן את התכנים של צדקת הדרך, של למה אנחנו נמצאים, של מי אנחנו, של בשם מה אנחנו נלחמים, איך אנחנו דווקא בנקודה הזאת מצליחים לחזק ולהגיד יש בשביל מה, ויש בזה ערך במה שאתם עושים, וזה מבחינתי האופן שבו גם אנחנו מתגייסים לזה. מיטל, את יכולה לספר לי מה זה אומר חינוך מבוגרים? אני חושבת שבאופן כללי לא הייתי מתארת את העניין הזה כחינוך מבוגרים רק נטו. אני בשכונת הדר בחיפה עושה פעילות כללית של שכונה. אנחנו נמצאים כבר 10 שנים בשכונה, פועלים עם הילדים, עם הנוער, ובאיזשהו שלב הבנו שאין יכולת בעצם ליצור שכונה שהיא שכונה דמוקרטית יותר, שכונה שיש בה יותר מפגש ויותר כוח לתושבים שחיים בה, ללא מפגש עם המבוגרים. ומבוגרים, אנחנו יודעים, בימינו לא נפגשים הרבה במפגשים חברתיים שבהם יש איזושהי פעילות כזאת או אחרת למען הכלל, פחות ככה מכל מה שנאמר פה על תנועת הנוער ואני חושבת שמה שקורה בשכונת הדר, ובכלל בפעולות שאנחנו עושים בקרב מבוגרים וצעירים וקבוצות פעילים, זה דבר שבעצם לוקח את הערכים של תנועת הנוער, את הקבוצה, את המשימה המשותפת, את ההתרגשות מהמפגש ואת מערכות היחסים שנוצרות, ולוקח את זה הלאה לעולם המבוגרים, בעצם מאוד בדומה למה שאנחנו עושים על עצמנו כחברי תנועה שמתבגרים בתוך התנועה. כלומר, ההורים של אותם ילדים שנמצאים אצלכם בפעילות ודאי. מגיעים למפגשים? ההורים מגיעים, הסבים מגיעים, העניין הוא... עוברים פעילות בצורה מאוד מאוד מגוונת. זה יכול להיות מפגש פעילים על נושא מסוים. זה יכול להיות מפגש של אמהות. זה יכול להיות משהו שיוצא כאיזשהו מאבק נגד סגירה של איזשהו גן, או זה יכול להיות קהילה צעירה שבאה לעשות פעילות משימתית, ויש מפגש בין הקהילות הצעירות. אנחנו עושים כזה מין מפגש של למידה ושיחה.
זה הרבה מאוד סוגים של מפגשים, והם כולם נורא מעניינים, ואפשר למצוא את עצמך, נראה לי, כתושבת שכונה בכל אחד. זאת אומרת, כל אחד יכול למצוא באחד מהמפגשים את עצמו. ואת גם שותפה להקמת מוסדות דמוקרטיים בשכונה. מה זה אומר? אני חושבת שבכלל העניין של להגיד מה זה דמוקרטיה היום בחברה הישראלית, זאת אומרת, לשאול האם זה לארבע שנים האלה להצביע, ארבע, שנתיים, להצביע בבחירות, אני חושבת שזה ברור לכולנו שדמוקרטיה זה הרבה יותר מזה. וכדי לחיות ולנשום את הדמוקרטיה ביום-יום, זה אומר לבוא ולהשפיע על המציאות בצורה יומיומית. אז המוסדות הדמוקרטיים זה בעצם הקבוצות האלה, ההתאגדויות האלה שנפגשות, שבאות ונלחמות על, על שיפוט של איזשהו רחוב, או על, על חינוך יותר טוב לילדים, או על ביטחון אישי של נשים להסתובב בשכונה. את יכולה באמת לספר לי על אחת הדוגמאות האלה? מה זה אומר לנהל מאבק יחד עם התושבים? אנחנו הקמנו לפני שנתיים מועצת שכונה, שמנסה ככה ליצור מרכז משותף לכל ההתאגדויות ולכל ההתקבצויות, והמועצה פשוט כל פעם מזהה עוד צורך ועוד מקום, ופשוט יוצרים לזה התמודדות. עשינו הפגנה מול העירייה, אנחנו בשיחה קבועה עם העירייה, שגם מפתחת את היכולת לעבוד ביחד. רחוב הלל באדר שופץ לא מכבר, והרבה תודות למאבק של התושבים. היום יש עבודה מאוד רצינית על הגברת המענים החינוכיים בשכונה, גם בלתי פורמליים, גם הקמה של, בתקווה, של מעון יום לככה גילאים צעירים, ולאט לאט אנחנו ככה עוד דבר ועוד דבר מקדמים ומשופרים. תודה רבה לכם, בהצלחה בהמשך הפעולה. תודה רבה. מדי שבוע נמצאת איתנו עמיתתנו מגלי צהל, שיר מאיר, מגישת הפינה דקה ישראלית המשודרת בכל יום בגלץ, ומדי שבוע מוקדשת לנושא אחר. שלום שיר. שלום ענת, מה שלומך? בסדר גמור. מה יש לך לספר לנו היום? אז תראי, היום אנחנו נצא למסע קצרצר בעקבות א' ד' גורדון, החלוץ שעלה מרוסיה בראשית המאה שעברה, ונודע בזכות השילוב יוצא הדופן שעשה בין הגות פילוסופית לעבודה חקלאית בארץ ישראל. למשל, כשהגיע לכאן, עובד כמאסף בפרדסי המושבות, וחבריו לעבודה העידו שבין עקירת שורשי עשב שוטה אחד למשנהו, הוא היה ממש הוגה בשורשי נפשו של האדם. ולאחר מותו מוקמת תנועת נוער בהשראתו? כן, גורדון הלך לעולמו ב-1922, ואחרי פטירתו הוקמה בפולין תנועת הנוער גורדוניה, הנקראת על שמו, ומטרתה להגשים את חזונו לעלייה וליישוב הארץ. עקרונות התנועה באו לידי ביטוי במסמך שכותרתו 13 מידות לחברי גורדוניה. הנה שתיים לדוגמה: הווה מתקרב לטבע וקשור בו, והווה שומר על עצמיותך אך מקשיב לדעות אחרים. באיזה שלב גורדוניה מגיעה ארצה? בעצם הקבוצה הראשונה של חברי גורדוניה עלתה לכאן 7 שנים אחרי שהתנועה נוסדה, והקימה את קיבוץ חולדה. עם השנים איבדה התנועה מהייחודיות שהפיינה אותה, ובסוף הוחלט שתתמזג עם הנוער עובד לתנועה אחת, המוכרת בימינו בשם הנוער עובד והלומד. תודה רבה. שיר מאיר, מגישת הפינה דקה ישראלית בגלי צהל. תודה רבה, ענת. כמדי שבוע, הנקודה הציונית עם ראש המחלקה לפעילות בישראל ולמלחמה באנטישמיות של ההסתדרות הציונית העולמית, יעקב חגואל. שלום יעקב. מה הרגשת מהחברים כאן? זה מדהים לראות איך תנועות הנוער הקימו לעצמם פלטפורמות מדהימות של תנועות המשך. אני חושב שזה אדיר לראות שאחרי הצבא, חבר'ה לא מתחילים את הקריירה שלהם ברמה האישית. הם ממשיכים לתרום פה לעם ולארץ בפרויקטים, בציונות, ואני חושב שהרצל מביט אלינו מלמעלה ואומר, מתחילה להיות פה באמת חברה אדירה במדינת ישראל. וחידון הציונות למשפחות ממשיך לו, מה אתה יכול לספר לנו עליו? בחידון הציונות ישנה התמודדות אדירה של אלפי משפחות שמתמודדות על אותו גמר שהולך להיות כאן בערוץ 10 ביום העצמאות. אני חושב שהחוויה לראות את האינטראקציה בתוך המשפחות, לראות איך אין גם הדור של הבנים וגם הדור של הנכדים עם הדור של הסבא והסבתא, האינטראקציה ביניהם זה דבר אדיר, ובהחלט הידע הוא אדיר לראות איך הם יודעים על הציונות. תודה רבה יעקב. אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של התוכנית ולהגיב, וגם לנענה 10. שיר השבוע שלנו הוא ארץ חדשה, שלמה ארצי. נתראה בנקודה הבאה, ואל תשכחו, אם תרצו,
אין זו אגדה. שלי ילד שלי, אני אומר לך ש ושנינו נוסעים בדרכי עפר, מביט מבעד לזגוגית, יש לנו ארץ למה עוד אחת, בחוץ שקיעה של יום שני וערבים מתפללים כי איזה חג. חבר למין מסע כזה בחורף מסתכל בי, רגליו קצרות אבל ראשו חכם, אנחנו במנוסה, הכל פה זז, אומר לי אתה גם אבא אתה גם בן אדם, מביט מבעד לזגוגית, עיניים יש לו רגישות, כן כן.